צופי הטלוויזיה בארץ ובעולם נחשפו לאחרונה לסצנה מזעזעת. צלם ישראלי הסריט ללא רשות צוות טלוויזיה זר שמילא את תפקידו ויזם אירוע של מתנחל הדורס ילדים. איתנו במאי החדשות העירי דרק אוחרה. מיסטר אוחרה, ערב טוב. And good evening to you, sir. קודם כל, אני מתנצלת בשם התקשורת הישראלית. אני בטוחה שהצלם הישראלי לא התכוון חלילה לחשוף את כל ההכנות וחלוקת התפקידים לקראת צילומי הדריסה. זה מנוגד לאתיקה העיתונאית. It's okay. אנחנו לא מתרגשים מזה. האפקט, it's the same effect. אבל זה בטח פוגע באמינות שלכם, שרואים איך כולם מחכים שם עם המצלמות, שהילדים רצים לכביש בכוונה עם אבנים וכל זה. No, nonsense, rubbish, שטויות. כולם יקבלו את זה גם ככה. אפילו שראו שמכינים מלכודת לרכב והכל מבוים? So? אתה לא ראית אף פעם behind the scenes, you know, מאחורי הקלעים של סרט. אבל זה חדשות, בחדשות צריך להראות את המציאות. להראות את המציאות, אוקיי. Oh, you're serious? Yeah, המציאות. Good evening, dear viewers. This is Drek O'Hara here in Jerusalem, and today nothing happened. בוודאי, תגיד לי, אתה עובד בחדשות או בערוץ לולי? לולי. How do you say it? לולי, הופ קטנטנים, you know? מר אוחרה, שנינו מודעים לצורך לייצר חדשות, אבל האמת מספיק מעניינת, למה לא תראו את האמת? Because it's not in the script. סליחה? זה לא בתסריט, יש תסריט שאנחנו רצים איתו כבר שנים, you know? That's the bad guys. It's you guys. There's the good guys. It's the Palestinians. אתם רוצים לשנות סרט באמצע הקרנה. אבל זה שקר. ומוחמד הדורה, זה אמת? לא. המרמרה זה אמת? רעב בעזה זה אמת? לא. וזה לא עובד? עובד. אבל אולי אם תראו גם את הצד שלנו... הצד שלכם זה טוויסט לא טוב בעלילה. זה מבלבל, יסי. כשאתה רואה קלוד ואן דאם נגד the ninjas, אתה תסכים שמישהו פתאום יגיד לך, רגע, קלוד ואן דאם, he's the bad guy, he's the maniac, and the ninjas are the good guys. You know? זה לא הולך, חבר'ה. אל תקלקלו את ההנאה של הצופים. יש טוענים שזו שנאה לישראל. Oh, come on, מה פתאום? למה אתם כאלה פרנויד? אנחנו משקרים בהרבה מקומות, באופן שווה והוגן לגמרי. מה, בבוסניה לא שיקרנו. בעיראק אנחנו לא משקרים. אוקיי, אבל זה נראה שאתם תמיד משרתים רק צד אחד, והם מתעלמים מהצד השני. Of course, בוודאי מתעלמים. אנחנו עיתונאים, אנחנו לא פוליטים. מר דרק אוחרה, תודה רבה לך. You're most welcome, מיסי. על עוד דבר, ותזכרו תמיד את המוטו שלנו. שהוא? תמונה אחת משקרת יותר מ1,000 מילים.